השמחים שיש לנו, השבוע של אברהם אבינו. אנחנו פוגשים את אברהם, ואת כל מה שמתרחש אצלו זה בעצם סימן גדול עבורנו. אחד הדברים שחז"ל מדברים הרבה על אברהם אבינו, זה על 10 ניסיונות שהוא מתנסה. לא נפרט עכשיו את הניסיונות, אבל כן נזכר מהו הביטוי ניסיון. בן אדם שהוא חושב שהוא הבין משהו, בן אדם חושב שהוא רכש לעצמו איזושהי מדרגה רוחנית, הבנה רוחנית, אז אומרים לו, בוא נעשה את הטסט, לבדוק אם אתה אכן נמצא שם. אז הניסיון זה בעצם היישום המעשי של ההבנות התיאורטיות שהיו לך עד עכשיו. בודקים אותך. רק זה לא רק בדיקה בשביל שאחר כך תקבל תעודה. הניסיון מעלה אותך על נס. זאת אומרת, מי שעומד בניסיון הוא בעצם ראוי למדרגתו, והוא עכשיו יכול להגיע לעוד מדרגות, לעוד להתפתחויות. יודעים שאצל יהודי בעולם הזה יש לו כל הזמן עוד ועוד לאן להתפתח. כל העניין של אברהם אבינו הוא לעיין בדמותו, להסתכל עליו, זה משהו מאוד משמח. אצל חסידים אומרים שפרשת בראשית זה התחלת הבריאה, פרשת נוח, קצת אפילו סיפור כואב עם המבול, ואחרי זה דור הפלגה. ואחרי זה כבר פוגשים את אברהם, שזה בעצם, פה מתחיל להיות עם ישראל. נזכרים גם בתכלית שלשמה הגענו לעולם. מהי התכלית הזו? לפרסם אלוקות. שזה גם מה שאברהם עושה, הולך ומפרסם אלוקות בעולם. מקשר אנשים לקדוש ברוך הוא. לקשר אנשים לקדוש ברוך הוא זה גם לקשר אותם לעצמם. לא רק זה, בן אדם שמכיר את הקדוש ברוך הוא בעולם, אז יש לו פתאום משמעות אחרת של קיום. זה כביכול עם מצב שהחיים שלו הם נעדרי משמעות, או המשמעות והידיעה, יש להם עכשיו משמעות חשובה לאין ארוך. על הביטוי ואת הנפש אשר עשו בחרן, אז כבר עמדו על זה הפרשנים, מה אברהם ושרה עשו נפשות, היה להם בית חרושת לנפשות, אלא בזה שהם קרבו את האנשים לקדוש ברוך הוא, הם עשו להם את הנפש. במיוחד, אנחנו רואים בהרבה מקומות במקרא, שהעניין של נפש זה רצון. הצדיק, בעיקר מה שהוא פועל עלינו, זה לחדש לנו את הרצון, או להכיר לנו רצונות מסוג חדש. כל בן אדם, בתחילת התפתחותו, לכל אחד מאיתנו יש רצונות. אבל הרצונות הראשונים זה בני חיו ומזוינים. בן אדם רוצה בריאות, פרנסה וילדים. אבל אחרי זה אנחנו מגלים רצון אחר, רצון פנימי הרבה יותר. רצון לעשות את השליחות בעולם. אז את הנפש אשר עשו בחרן, הם עשו להם רצונות או נפשות. עשו להם את הרצון להגיע לגלות אלוקות בעולם.